מוקדש לג'וליאטה. בוקר טוב לג'וליאטה. בוקר טוב גם לאלון. בוקר טוב למיסטר דודו. בוקר טוב, היום הוא יום. בוקר טוב גם לאתי. בוקר טוב גם לזהבה. בוקר טוב לכל דיירי הבית. בוקר טוב, תקומו כבר. דודו, מה אחי? מה אני עם גבר? מה קורה? הבאתי את השתיל. אה, הבאת אותו? זה עץ שצריך לעשות לו כבוד, אח שלי. רונה, אתה לא מבין איך אני מבסוט. אתה יודע איזה מצווה זה? לשתול בט"ו בשבט, פה באמריקה, אתה יודע איזה מצווה זאת? אבא שלי אמר לי, דונדו, אל תשכח את המסורת שלנו, ט"ו בשבט. אמרתי לו, אבא, אל תדאג, אני מלא אחר ההוראות. אם לא תשתול את העץ, תחזור, אני אשתול אותך.